פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת דברים, היא הפרשה שמקדימה את תשעה באב. במקהלות האשכנזים נוהגים לקרוא פסוק בפרשה בנגינה של איכה, את הפסוק איכה אצא לבדי תוכחכם ומעשיכם ורבכם. וחז"ל כבר דרשו במדרש רבה, שלושה נתנבאו בלשון איכה, שלושה נביאים התנבאו בלשון איכה, משה, ישעיהו וירמיהו. משה אמר איכה אצא לבדי תוכחכם מעשיכם ורבכם, ישעיהו אמר איכה הייתה לזונה, וירמיה אמר איכה ישבה בדד. אמר רב לוי משל למטורנה, שהיו לה שלושה שושבינים, אחד ראה אותה בשלוותה, אחד ראה אותה בפחזותה, ואחד ראה אותה בנבלותה. משה ראה אותם בכבודם ובשלוותם, אמר איכה אצא לבדי. ישעיה ראה אותם בפחזותם, אמר איכה הייתה לזונה. ירמיה ראה אותם בנבלותם, אמר איכה ישבה בדד. פרשת דברים היא המקדימה את תשעה באב, כמו שכתוב בסתור בסימן תקכ"ח, מנו וייצרו, קודם כל מונים את בני ישראל, ואחרי זה מגיע חג העצרת, צומו וצלו. קודם כל שמים תשעה באב, ולאחר מכן מגיע פרשת ואתחנן, זה נושא התפילה. ולכן פרשת דברים היא המקדימה את תשעה באב. וננסה לעמוד על הקשר שבין הפרשה, פרשת דברים, לבין תשעה באב. רש"י פותח בתחילת הפרשה ואומר, אלה הדברים לפי שהם דברי תוכחות. לרש"י היה קשה, מה זה הפתיחה הזאת של הפרשה בכותרת של אלה הדברים? היה צריך לומר, וידבר משה אל כל ישראל, מה זה אלה הדברים? אומר רש"י, זה דברי תוכחות, לכן השמיע דיבורים קשים, והזכירן ברמז לפני כבודן של ישראל. הקדוש ברוך הוא מזכיר כאן ברמז את כל המקומות, משה רבינו מזכיר ברמז את כל המקומות שישראל חטאו, וכל השמות שמופיעים כאן זה ברמז, בערבה, במדבר, בערבה, מול סוף, בן פרן ובן תופל ולבן וחצרות ודי זהב, כל אותם מקומות חטאו בהם בני ישראל. אומר כאן רש"י, במדבר, יכיסו במדבר שאמרו מי ייתן מותנו, בערבה זה החטא של בעל פאור, מול סוף על מה שאמרו בים סוף, בן פרן ובן תופל ולבן, אמר רבי יוחנן, חזרנו על כל המקרא ולא מצאנו מקום ששמו תופל ולבן. אלא מה? המקום שבו תפלו על המן שהיה לבן כידוע לכולם, ואמרו קצנו בלחם הקלוקל, נפשנו קצה בלחם הקלוקל. מה זה פרן? אומר רש"י, מדבר פרן שם נשלחו המרגלים. וחצרות זה מחלוקתו של קורח, ודי זהב זה חטא העגל. והסדר כמובן הוא לא הסדר של החטאים, כי הסדר הוא שונה, ודאי שהעגל היה לפני המרגלים, אבל זה לא מופיע פה לפי הסדר של החטאים, אלא משה רבינו רק הזכיר את החטאים. ומופיע בדברי רבותינו שמשה רבינו נקט ברמז, עם ישראל מבין את הרמזים, לא צריך לדבר יותר מאשר רמזים. משל לאדם שהוא גנב, הוא נכנס לגנוב באיזה בית, קפץ עליו כלב ונשך אותו, והאדם הזה מסתובב עם נשיכה ברגל עד שהוא משתקם מהנשיכה הזאת. אומרים רבותינו, כשפגש אותו אותו אדם, הוא אומר לו, אתה זוכר את הכלב? הוא לא צריך להגיד לו, אתה גנב. הוא רק אומר לו, אתה זוכר את הכלב, הוא יודע בדיוק למה הוא מתכוון. אותו דבר כאן, משה רבינו צריך להוכיח אותם, הוא לא צריך להגיד להם בדיוק את החטאים, הוא אומר להם, די זהב, כולם יודעים על מה הוא מדבר, פרן הוא יודע מה מדבר, תופל ולבן, כל דבר ודבר עם ישראל מבין ברמז מה שמשה רבינו אומר להם. והנה זה פלא, שדווקא בפרשה הזאת, שהכל נאמר ברמז, מופיע בהמשך הפרשה שמשה רבינו מדבר איתם דיבורים קשים על חטא המרגלים. למרות שהוא מאזכר להם פרן, ופרן זה המקום שבו הם חטאו במרגלים, ולכאורה די, מספיק, הוא מזכיר להם את המקום שבו הם חטאו, מה צריך יותר מזה? החל מפסוק כ"ב ואילך, משלישי ואילך, מופיעים פה כמה וכמה פסוקים שעוסקים בדברי התוכחה שמשה רבינו מדבר אך ורק על חטא המרגלים.
ותקרבון אליי כולכם ותאמרו נשלחה אנשים לפנינו ויחפרו לנו את הארץ וישיבו אותנו דבר את הדרך אשר מעלה בה ואת הערים אשר נבוא עליהם ואיתה בעיני הדבר ויקח מכם 12 אנשים איש אחד לשבת ויתנו ויעלו ההרה ויבואו עד נחל לשקול וירגלו אותה ויקחו בידם מפרי הארץ וירוד אלינו וישיבו אותנו דבר ויאמרו טובה הארץ אשר השם אלוקנו נותן לנו ומשה רבינו אומר ולא אביתם לעלות ותאמרו את פי השם אלוקיכם ותרגנו בעוליכם ותאמרו בשנאת השם אותנו הוציאנו מארץ מצרים לתת אותנו ביד האמורי להשמידנו אנה אנחנו עולים אחינו המסו את לבבינו למור עם גדול ורם ממנו ערים גדולות ובצורות בשמיים וגם בני ענקים ראינו שם ואומר משה רבינו ואומר עליכם לא תארצון ולא תראו מהם השם אלוקיכם ההולך לפניכם הוא ילחם לכם ככל אשר עשה איתכם במצרים לעיניכם מה אתם מפחדים? מה אתם נבלים? יצאתם ממצרים 10 מכות הוציאו אומה שלמה מהם מקום שאף אחד לא הצליח לברוח ממנו אז מה אתם מפחדים כל כך? מה המורך? מה הפחד שנכנס בכם? משה רבינו שואל אותם ובדבר הזה אינכם מאמינים בהשם אלוקיכם? מה קרה? איפה חוסר האמונה שדבק בכם? ובסוף משה רבינו גם מאשים אותם שהסיבה שהוא לא זוכה להיכנס לארץ ישראל הם אשמים גם בי תנף השם בגללכם למור, גם אתה לא תבוא שם. יהושע בן נון העומד לפניך, הוא יבוא שם, אותו חזק כי הוא ינחילנה את ישראל. משה רבינו אומר להם, מה שאני לא נכנס לארץ ישראל, זה בגללכם, בגלל חטא המרגלים. כל מי שקורא את הדברים האלה, דבר ראשון עומד תמה, משה מוכיח אותם ברמזים, הכל נעשה ברמז, במדבר, בערבה, מול סוף, פרן, תופל, לבן, חצרות, הכל ברמז, ופתאום על חטא המרגלים, משה רבינו תופס את חטא המרגלים, הוא משמיע עליהם דברים קשים, ובסיום הדברים הוא מאשים אותם שהם אשמים, שהוא לא נכנס לארץ ישראל. כולם שואלים ותוהים, זאת הסיבה שמשה רבינו לא נכנס לארץ ישראל? משה רבינו לא נכנס לארץ ישראל בגלל סיבה אחרת לגמרי, כמו שכתוב פרשת חוקת, היות ועם ישראל, משה רבינו הסתווה על ידי הקדוש ברוך הוא לדבר אל הסלע ובמקום לדבר אל הסלע היכה את הסלע אומר הקדוש ברוך הוא יען לא האמנתם בי להקדישני זאת הסיבה שהם לא יכניסו את העם לארץ ישראל מה משה רבינו מאשים אותם שבגלל חטא המרגלים נגזר עליו שלא ייכנס לארץ ישראל על השאלה הזאת עומד כאן הכלי יקר במקום מביא הכלי יקר שתי סיבות מדוע משה רבינו מאשים אותם בכך שהוא לא נכנס לארץ ישראל בגללם בראש ובראשונה אומר הכלי יקר, היות ונאמר כאן בתורה שעם ישראל לאחר שעם ישראל שומע מהמרגלים, מה נעשה, את התיאור שנעשה בארץ ישראל, עם ישראל נכנס למצב של חוסר אמונה. עד כדי כך שעם ישראל מגיע למסקנה שהקדוש ברוך הוא רוצה להכניס אותם לארץ ישראל כדי להשמיד אותם. בשנאת השם אותנו הוציאנו מארץ מצרים לתת אותנו ביד האמורי להשמידנו עם ישראל מגיע למסקנה שהקדוש ברוך הוא רוצה להשמיד אותם הוא עומד להכניס אותם למקום שיש שם ענקים עם ערים בצורות עצם הכניסה שלהם לארץ ישראל כניסתם להשמדה המונית ועם ישראל נכנס לחרדה הוא לא רוצה להיכנס לארץ ישראל ומשה רבינו אומר להם רבותיי מה קרה? ממה אתם חרדים כל כך? אז מה אם יש שם אנשים גדולים? יש בעיה לקדוש ברוך הוא להוציא אוויר מריאות של איש גדול? מה זה משנה לקדוש ברוך הוא מה גודלו של האיש ומה גודל הריאות שלו? אז הוא אדם גדול, הוא בגובה של 40 מטר. אז מה קרה? מה קרה אם יש לו 40 מטר? אז יש לו ריאה כפולה, פי 7 ממה שיש לבן אדם אחר. יש לה בעיה לקדוש ברוך הוא להכניס לו ג'וק בתוך הראש ויעשה לו קידוח בשכל כמו שעשה לטיטוס? מה אתם נבלים? מה הפחד הגדול? יצאתם ממצרים, משה רבינו אומר, בואו אחריי, אף אחד לא יוצא בלי אוכל. כולם יוצאים, אמונה מאמינים, ויאמינו באשר משה עבדו, כל אחד מורה באצבע ואומר, הנה, זה כלי וענווהו, אז מה קרה לכם? מה נפל עליכם כזה פחד? אומר הכלי הקר, המרגלים הצליחו להחדיר בעם ישראל חוסר אמונה. ויוזם הם הצליחו להחזיר בהם חוסר אמונה, הקדוש ברוך הוא רצה להחזיר את האמונה בעם ישראל. איך מחזירים את האמונה בעם ישראל? אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, אתה תלך אל סלע, ובמקום להקות את הסלע, תדבר אל הסלע, ותאמר לסלע שיוציא מים. עם ישראל יראה, שאתה מדבר אל הסלע ומוציא מים, זה יחזיר בהם את האמונה.
אם עם ישראל יחזור לאמונה, הוא ייכנס לארץ ישראל בשמחה. זו הייתה המטרה שהקדוש ברוך הוא רצה שהוא ידבר אל הסלע. משה רבינו, במקום לדבר אל הסלע, הוא היכה את הסלע. למרות שגם הקאה של הסלע זה לא פחות נס מאשר דיבור אל הסלע, תיקח אתה סלע, תספוק עליו עד מחר בבוקר, נראה אם זה יצא לך מזה. אבל בכל אופן, היו שם כאלה, אומרים חז"ל, היה שם קץ של ליצנים, שאמרו שמשה רבינו מכיר את הצבעים של הסלעים. הוא יודע כל סלע מאיפה יוצא מים, היות והוא היה רואה, הוא מכיר כאן את הסלעים במקום הזה, הוא יודע כל סלע איפה יש פה מים. אז זה שהוא נותן מכה, הוא בעצם מגלה באר ישנה, אם שם מכת ליצנים, כך כתוב בילקוט שמונים. אמר הקדוש ברוך הוא, אתה תדבר אל הסלע, הדיבור אל הסלע יחזיר בעם ישראל את האמונה בקדוש ברוך הוא. אומר משה רבינו, היות ואתם, היה חסר לכם אמונה, שלח אותי הקדוש ברוך הוא לדבר אל הסלע. אני טעיתי. במקום לדבר אל הסלע, היכיתי אותו. אז מה הסיבה שאני לא נכנס לארץ ישראל? כי היה חסר לכם אמונה. כי אם הייתה לכם אמונה להיכנס לארץ ישראל, הייתי נכנס, כי לא הייתי צריך לדבר אל הסלע. כי הצורך שלי לדבר אל הסלע נובע ממכך שאין לכם אמונה. אילו היה לכם אמונה, לא הייתי צריך את זה בכלל. כך תשובתו הראשונה של הכלי יקר. תשובתו השנייה של הכלי יקר, היות והגמרא במסכת תענית אומרת שלושה פרנסים טובים העמיד הקדוש ברוך הוא לישראל, משה, אהרון ומרים, ונתן באמצעותם שלוש מתנות טובות. את המן הוא נתן בזכותו של משה, את ענני הכבוד בזכותו של אהרון, ואת המים בזכותה של מרים. והיות והמים באו בזכותו של מרים, והקדוש ברוך הוא קבע בגלל חטא המרגלים שיצטרכו להישאר במדבר 40 שנה, נגמרו שנות חייה של מרים. אילו לא היו חוטאים בחטא המרגלים, היו נכנסים מיד לארץ ישראל. אם היינו נכנסים מיד לארץ ישראל, מרים הייתה נכנסת איתם, לא היה בעיה של חיסרון של מים. היות גם ישראל נשאר תקוע במדבר 40 שנה בגלל חטא המרגלים, ואז מרים מתה במדבר, זאת הייתה הסיבה שהיו צריכים לדבר אל הסלע. אומר משה רבינו, גם בי התענף השם בגללכם. הסיבה היא שאתם חטאתם בחטא המרגלים, וזאת הייתה הסיבה שמרים מתה במדבר, והסיבה שמתה במדבר גרמה לכך שאני הייתי צריך להוציא לכם מים מן הסלע. אלה שני תשובותיו של הכלי יקר לבאר את הפסוק הזה, גם בי התענף השם בגללכם. בא כאן אור החיים הקדוש ואומר ביור נוסף שמחבר אותנו לימים הבאים עלינו. אומר אור החיים הקדוש, נתמצת את הדברים שלו לקיסור, בגמרא במסכת תענית, מסכת סנהדרין, במדרש על הפסוק שמופיע פרשת שלח, ויבכו העם בלילה. אומרים חז"ל, אמר הקדוש ברוך הוא, אתם בכיתם בכייה של חינם ואני אקבע לכם בכייה של דורות. נקבע לדורות של ליל תשעה באב יהיה לילה של בכי, לילה של דמעות על חורבן הבית. אומר אור החיים הקדוש, אילו משה רבינו היה נכנס לארץ ישראל, הוא היה בונה את בית המקדש. אילו משה רבינו היה בונה את בית המקדש, בית המקדש היה נשאר קיים לנצח. למה? כי הגמרא במסכת סוטה אומרת שמעשיו של משה רבינו לא שלטו בהם שונאים. כל מה שעשה משה רבינו לא היה בהם כיליון, והמשכן שעשה משה רבינו טמון במעבה האדמה מתחת למקדש. והיות ומשה רבינו היה נכנס לארץ ישראל, הוא בונה את בית המקדש, בית המקדש היה נשאר לנצח. אז מה הבעיה אם בית המקדש היה נשאר לנצח? אומר אור החיים הקדוש, הוא מביא את דברי חז"ל בגמרא במסכת קידושין, מדרש רבה ומזמור שוחר טוב בתהילים, במזמור ע"ט על המזמור, מזמור לאסף אלוקים באו גויים בנחלתך. תימו את היכל קודשך, שמו את ירושלים לאים, שואלת הגמרא, מזמור לאסף? קינה לאסף מבאי אלה, איזה מזמור? אתה שר שהקדוש ברוך הוא החריב את בית המקדש, באו גויים בנחלתך, זה סיבה לשיר? אומר המדרש, משל למלך שבנה ארמון לבנו. הוא בנה לבנו ארמון, ולבסוף הבן שלו התקלקל, והיות והבן שלו ירד מן הדרך, הלך האבא והרס את הארמון. ישב הפדגוג שלו, המחנך שלו, ושמח שמחה גדולה. אמרו לו, מה אתה שמח? אמר להם, אני שמח שקילה הקדוש ברוך הוא את זעמו, המלך את העמו על הארמון ולא קילה על הבן שלו.
אומר המדרש, כך אמר הקדוש ברוך הוא, אם אני רוצה לכעוס, אני יכול לכעוס על עם ישראל ואז אני אשמיד אותם. במקום להשמיד אותם, קילה הקדוש ברוך הוא את זעמו על עצים ואבנים, ולא קילה את זעמו על בשר ודם, על עם ישראל. על זה אמר אסף מזמור, מזמור לאסף, אלוקים באו בנחלתך, נשאר לך שיר, שקילית את זעמך על עצים ואבנים, ולא קילית את זעמך על עם ישראל. אומר הרב חיים הקדוש, אמר משה רבינו, הקדוש ברוך הוא ידע ש-480 שנה לאחר שתיכנסו לארץ ישראל תבנו את בית המקדש. בית המקדש יעמוד על תילו 410 שנים, ולאחר מכן תחטאו בעבודה זרה, גילוי עריות ושפיכו דמים, והקדוש ברוך הוא יצטרך לכעוס עליכם ולהטיל את כעסו על עצים ואבנים. אבל הוא ידע שאם משה רבינו ייכנס לארץ ישראל הוא יבנה את בית המקדש. אם הוא יבנה את בית המקדש, אי אפשר יהיה להרוס אותו. אם אי אפשר יהיה להרוס אותו, יצטרכו להוציא את הכעס על עם ישראל, ויצטרכו לחלות את עם ישראל. אז מה עשה הקדוש ברוך הוא? אמר לי, אתה תמות כאן במדבר, לא תיכנס לארץ ישראל, כדי שלא תבנה את בית המקדש, כדי שאם אני אכעס על עם ישראל, אני יכול לחלות את זעמי על בית המקדש, ולא על עם ישראל. אומר משה רבינו, גם בי יתענף השם, בגללכם, כדי להציל אתכם בזמן חורבן הבית, הקדוש ברוך הוא כעס עליי כדי שאני אקבר במדבר ולא אכנס לארץ ישראל, כדי שלא אבנה את בית הבחירה, כי מבנה את בית הבחירה אי אפשר יהיה להרוס אותו. אם אי אפשר יהיה להרוס אותו, הוא יוציא את זעמו על עם ישראל כדי שאתם לא תתקלו. הקדוש ברוך הוא יוציא את זעמו עליי ואמר לי, בגללכם אתה תישאר עכשיו במדבר כדי להציל את עם ישראל בעוד למעלה כמעט 1,000 שנים. יסוד הדברים הללו מכניסים אותנו לימי בין המצרים, לשבוע שחל בו, ולדאבוננו נשתרך השנה שוב להתאבל על חורבן הבית. כמו שכתוב בגמרא, אמר הקדוש ברוך הוא, אתם בכיתם בכייה של חינם ואני אקבע לכם בחייה לדורות. לכאורה הבחייה לדורות היא לא בדיוק האסון, זה לא בדיוק הדבר הנורא שבגינו נחרב הבית. לכאורה עם ישראל בכה, אבל לא זה היה החטא העיקרי. החטא העיקרי היה לשון הרע שהוציאו על ארץ חמדה. החטא העיקרי היה וימעשו בארץ חמדה. חז"ל בגמרא במסכת ערכין אומרת, תניא אמר רבי אלעזר בר פרתא, בואו ראה כמה כוחו של לשון הרע, מנהלן ממרגלין, ומה המוציא שם רע על עצים ואבנים, המוציאים שם רע על חברו על אחת כמה וכמה. חז"ל אומרים, וימותו, על הפסוק וימותו האנשים מוציאי דיבת הארץ רעה. אומרים חז"ל, על דיבת הארץ שהוציאו, החטא העיקרי היה לשון הרע שהם עשו, אמרו על ארץ ישראל. כפירה השמיעו שם, אפילו בעל הבית לא יכול להוציא כליו משם. אז מה חז"ל אומרים? בגלל האבון הזה שהם בכו, אמר הקדוש ברוך הוא, אתם בכיתם בכייה של חינם, אני אקבע לכם בכייה לדורות. מצאתי השבוע בספר שיח צדק של מורי ורבי הגאון רבי צבי דב קרלישטיין, שליט"א, ראש ישיבת גרודנה, יש לו מאמר על חורבן הבית, על כוחה של דמעה. ניקח רק קטע אחד מתוך דבריו. הוא מביא שם רעיון שמופיע בילקוט שמעוני בפרשת שלח. מופיע שם תיאור מצמרר מה שנעשה בליל תשעה באב בעם ישראל, באותו ליל תשעה באב שחזרו המרגלים. אני רוצה ברשותכם להקריא קטע מילקוט שמעוני, פרשת שלח. רבי אליעזר בנו של רבי יוסי הגלילי אומר, דברי נרגן כן מתלהמים. כאדם שיש לו מת והוא צובח ובוכה, כך היו ישראל. כיוון שבאו מטור הארץ, עמדו המרגלים ופיזרו עצמם בכל שבטי ישראל. המרגלים מתפזרים כל אחד בשבט שלו, כל אחד ואחד בתוך שבטו, הוא מתנפל לתוך כל זווית של ביתו, נכנס הביתה ויושב בזווית הבית.
לתיאור של מדרש בילקוט שמעוני. ובניו ובנותיו באים עליו ואומרים לו, מה לך מרי? באים אליו בני המשפחה שלו, אומרים, אבא, מה קרה לך? ובעוד שהוא עומד, עושה את עצמו נופל לפניהם. הוא כביכול מפיל את עצמו על הרצפה, אומר להם, אוי לי עליכם, בניי ובנותיי וקלותיי. איך האמוריים עתידים לתעתע בכם? איך הם עתידים לשלוט בכם? מי יוכל לראות פני אחד מכם? ומין שמה המרגלים אומרים לבני המשפחה, רבותיי, אתם כולכם הולכים להשמדה. אתם הולכים כולכם למוות, כמו שכתוב כעסוק כאן בפרשה, ביד האמורי להשמידנו. עומדים המרגלים מבני הבית שלהם, אומרים, רבותיי, בואו ניפרד. מחר מחרתיים נכנסים לארץ ישראל, כולכם נשחטים. ואומרים לו, מה, באמת, עד כדי כך? כולם נשחטים? אמרו להם המרגלים, איני יודע מה ראיתי? מה אתם חושבים שאנחנו סתם מספרים לכם? אני לא יודע מה אני ראיתי? מיד כולם גויים בבכייה, בניהם, בנותיהם וקלותיהם. תארו לעצמכם בית שמתחילים לבכות שם האנשים. כמה, 10, 15 איש בתוך בית בוכים. תארו לעצמכם איזה צעקות יש בחוץ, אנשים שומעים בחיות בבית, רחמנא ליצלן, איזה צעקות. אומר המדרש, כיוון שהיו השכנות שומעות את הדבר, כולם רצים שם לבית, שואלים, מה קרה? אמרתם, מה קרה? אבא חזר עכשיו מריגול בארץ ישראל, הוא אומר לנו, בעוד יומיים כולם נשחטים, אף הם היו בוכות. שומעים בבית נוסף בוכה, שואלים בבית השלישי, מה קרה? מה בוכים? המרגל חזר אומר, עוד יומיים כולנו מתים. משפחה משתמעת למשפחה שכל השבט היה בוכה. וכן חברו מבקש שבטו וכל אחד ואחד עד שנעשו 60 ריבו חבורה אחת שכולם בוכים. ליל תשעה באב, 600,000 גברים לבד מנשים וטף, כולם צורכים, מחר הולכים לטבח יובל. תארו לעצמכם איזה בכייה הייתה בעם ישראל. איך היה נראה עם ישראל לאחר דמעות של ליל תשבו. שהקדוש ברוך הוא רוצה לשלם במידה כנגד מידה על כאלה מן צעקות, אמר הקדוש ברוך הוא, אתם בכיתם בכייה של חינם. זה סתם היה, עבדו עליכם, אמרו לכם שאתם הולכים להשמדה, אבל עכשיו אתם באמת תלכו להשמדה. אמר הקדוש ברוך הוא, 600,000 איש מגיל 20 ועד גיל 60 ימותו, אבל איזה השמדה? 40 שנה בכו כמו אותו לילה של ליל תשבו. בגמרא במסכת בבא בצרה מביא הרשב"ם מה שכתוב בחז"ל בפסיכה לאיכו, שבכל שנה ושנה מאותה שנה ראשונה שגזר הקדוש ברוך הוא במדבר ששם ימותו, היה משה רבינו מצווה אותם בליל תשבו, והכינו קבריכם, תכינו את הקברים. והיו מכינים בשנה הראשונה 600,000 קברים. 600,000 איש הולכים לבית קברות, הולכים לישון הלילה בבית קברות, לא יודעים מי חוזר. לא יודעים מי חוזר. תארו לעצמכם איך נראה מקום שכל אחד לא יודע מי חוזר. מי יודעים שהלילה ייקחו 15,000 איש לאן מדקשות. יודעים כולם שהולכים לעולם האמת 15,000 איש. אף אחד לא יודע אם זה הוא השכן ממול, לא יודע, הוא או אח שלו, הוא או אבא שלו, הוא או דוד שלו, הוא לא יודע. תארו לעצמכם איך זה נראה. אמר לי השבוע היהודי שאמרתי את השיעור, אומר, אני אגיד לך איך זה נראה. אני התפללתי במלחמת יום הכיפורים בתל אביב, ובאמצע תפילת מוסף נכנסו חיילים עם שמות, אמרו זה וזה, החוצה, זה וזה, החוצה, זה וזה, החוצה. הוציאו 50 איש מהבית כנסת החוצה. זה היה בדיוק באמצע הקטע של תהיה רבי שמואל עצמוי. ואמרתי, תהיה רבי שמואל עצמוי, פתאום אני שומע צרחות בבית הכנסת, לא הבנתי מה קרה.
מוציאים עוד אחד, עוד אחד, והוא נפרד מהילדים, והוא נפרד מאשתו, והוא נפרד מאבא שלו, וזה נפרד מאח שלו. אף אחד לא יודע לאיפה הוא הולך, לוקחים אותם, מעמיסים על מסעיות, איזה צרכות היה שם. ואותו ליל קיפר, ואותו יום קיפר, יוצאים 15,000 איש, לא יודעים מי חוזר מחר. כל אבא נעמד בבית, אומר לילדים שלו צבא, יכול להיות שמחר אני לא חוזר. איזה דמעות יש לילדים, האישה, הבנות, הקלות, הנכדים. נכנס לבית קברות, הולך לישון בלילה, ומחרת בבוקר רק ידעו, אם מכסים אותו או שהוא יוצא החוצה. אמר הקדוש ברוך הוא, אתם בכיתם בכייה של חינם, אני אקבע לכם בכייה לדורות. כל לילה, 40 שנה, אותם צרכות שהיו אז בחינם, עכשיו זה יהיה באמת. עכשיו זה יהיה באמת להשמידנו. אז היה בחינם, עכשיו זה יהיה אמיתי. אתם בכיתם בכייה של חינם, ואני אקבע לכם בכייה לדורות. בשעה שאנחנו נמצאים, בימים הללו שבהם מתאבלים על חורבן הבית, כותב המשנה ברורה להלכה בסימן תקנ"א, שכתוב בארי הקדוש שראוי לאדם שיתאבל בימים האלה כמו חצי שעה אחר חצות היום על חורבן הבית. חוץ מזה כותב מרן הבית יוסף בתחילת השולחן ערוך שראוי לכל ירא שמיים שיהיה מצר ודואג על חורבן בית המקדש, וזה במשך כל השנה כולה, זה לא רק בשבוע הזה. ישנה אמרה בשם החידושי הרי מגור, מה יעשה אדם שהוא לא ירא שמיים? כתוב שלכל ירא שמיים שיהיה מצר על החורבן. מה עושה בן אדם שהוא לא ירא שמיים? הוא צריך להיות מצר ודואג על זה שהוא לא ירא שמיים. רבי ינקב עמדין, בסידור שלו בית יעקב, יש לו שם מערכה על ימי בין המצרים, יש לו שם שער שנקרא שער הדלק. אני חושב שהשם של זה ניתן בגלל השריפה שהייתה בבית המקדש. בדיני תשעה באב, בשער הדלק בחלון וב, כותב הבית יוטב רבי ינקב עמדין, נקרא שני שורות מתוך ספרו, אנחנו רוצים בעזרת השם לפתוח ולהבין נושא מסוים. וכאן מקום שראוי להרחיב בו הדיבור, שאלמלא לא היה אלא אבון זה בידינו, שאין מתאבלים על ירושלים כראוי, די בזה להאריך גלותנו, והיא בעיני הסיבה הקרובה, היותר גלויה, עצומה וחזקה לכל השמדות המופלגות, הגדולות, הנוראות, המבילות הרעיונים, אשר מצאנו בגלות בכל מקומות פזורנו, על צווארנו נרדפנו, לא הונח לנו להרגיע בגויים. אז שפלותנו ומרודנו, לפי שיצא האבל הלז מליבנו, ביותנו שוקטים בארץ לא לנו, שכחנו את ירושלים, ולא עלתה לבבינו. עד שכמת מלב נשכחנו, מדור לדור נוסיף יגון על יגוננו מחובנו, וכאשר יוכיח הניסיון בייחוד ביום תשעה באב, מי הוא המתאבל ונאנח על חורבן הבית ושממות ארצנו כראוי? ממעמקי הלב? האם שפכנו דמעות על זאת? שואל רבי עקב עמדין. ואין צריך לומר בשאר ימות השנה. בשאר ימות השנה, מן דחר שמי. אין זוכר ואין פוקד ואין דובר ממנה, אפילו במחשבה לא בא זיכרונה. מי חושב על זה באמצע השנה? חורבן הבית, בית מקדש, מי זוכר את זה? כאילו מקרה היה לנו, כאילו זה סיפור מפעם. על כן שבנו לחטאת אבותינו ללמוד דרכי העקום, שממנה נמשכו כל הרעות. בעקבות הדברים האלה שראיתי פה בבית יעקב, בסידור של רבי יעקב עמדין, מצאתי דבר נורא בספר שנקרא טיב הנחמה. בספר הזה כותב המחבר רעיון מצמרר, שהקדוש ברוך הוא תובע את עלבונו על כך שלא תובעים כראוי את בית המקדש. אם כאן כותב רבי ינקב עמדין שזאת הסיבה לאריכות גלותנו, כותב הספר טיב הנשמה, שזה עיקר הצרה שיש לעם ישראל, עיקר הצרות שיש להם זה בגלל הדבר הזה. הוא מביא שם דבר נורא
אין לנו את הזמן והיכולת להרחיב בזה, להסביר את זה, אבל בכל אופן נציב את הדברים כמו שהם. בספר שופטים, בפרק י"ט וכ', מסופר בנביא על מעשה של פילגש בגבעה. פילגש בגבעה זה אחד המעשים התמוהים שהיו בעם ישראל. הלך אדם אחד משבט לוי, הייתה לו פילגש, והפילגש הזאת לא התנהגה כמו שצריך, והוא השליך לשלוח אותה הביתה. הוא שולח אותה הביתה לבית אביה. היא מגיעה לבית אביה ושוהה שם 4 חודשים. בחלוף 4 חודשים מגיע בעלה לקחת אותה חזרה הביתה. הוא שוהה שם יום, יומיים, שלושה. הוא אומר לחותנו, אני רוצה לשוב הביתה. הוא יוצא לדרך, מגיע שעת לילה, הוא מגיע לנחלת בנימין. הוא מגיע לנחלתו של שבט בנימין, שם הוא מגיע לעת ערב, הוא מבקש מקום לנוח, הוא מבקש מקום לשים את ראשו. אין חדר אחד בכל נחלת בנימין, כל הצימרים תפוסים. אין להשיג אפילו חדר אחד בנחלת בנימין. פוגש אותו ישיש אחד, והישיש הזה מזמין אותו לבוא להתארח אצלו, אומר בוא אצלי תתארח. ואיכשהו נכנס אליו הביתה, מגיעים בני בליעל משבט בנימין ודורשים מהמארח להוציא אותם החוצה, מעין מה שנעשה בסדום. שבאו האורחים, באו המלאכים לסדום, אמרו אנשי סדום, תוציא עלינו את האנשים החוצה. כך מבקשים בני בליעל, הפושעים האלה משבט בנימין, מבקשים להוציא להם את האורחים החוצה. מבקש האיש בתחנונים, אומרים, תעזבו את האורחים, הם באו אל ביתי, אל ביתי, אל תעשו את הנבלה הזאת. לקחו אותם על שם לבליעל את הפילגש החוצה, התעללו בה כל הלילה, ובבוקר השליחו אותה בפתח הבית של המארח, ושם במקום היא נפחה את נשמתה ומתה. לא מבין את המעשה, בני בנימין, בני בליעל. הולך בעלה, איש משבט לוי, ורוצה לזעזע את אמות הסיפים. אני לא יודע, מותר לעשות את זה, אסור לעשות את זה. כתוב בנובי, ספר שופטים, פרק י"ט וכ'. הולך בעלה, לוקח את גופתה של אשתו, של פילגשו, מבטר אותה לבתרים, מחלק אותה ל-12 חלקים, ושולח את חלקי הגופה לכל אחד מהשבטים. המטרה שלו, לזעזע את עם ישראל. למה? אומר הנביא, והיה כל הרואה, כל מי שראה את הדבר הזה אמר, לא נהיית ולא נראית כזאת למיום עלות בני ישראל מארץ מצרים עד היום הזה. מעשה כזה לא היה בעם ישראל מיציאת מצרים עד עכשיו. בני בליעל עושים מעשה כזה, מתעללים באישה עד מוות. זה זעזע את כל אמות הסיפים. השבטים החליטו, הם יוצאים למלחמה כנגד שבט בנימין, כדי שיסגירו להם את בני בליעל, אם לא הם יהרגו אותם. 11 שבטים מתארגנים למלחמה כנגד שבט בנימין. הם באים על שבט בנימין ומציבים להם אולטימטום. באולטימטום הם דורשים להסגיר את הבני בליעל האלה שפגעו באישה, ואם לא, הם ייכנסו למלחמה כנגד שבט בנימין. אחים הולכים להילחם באחים. 11 שבטים למלחמה כנגד שבט בנימין. שבט בנימין לא מסגיר את בני הבליעל האלה, ועם ישראל יוצא למלחמה, וביום הראשון מתים מעם ישראל 22,000 איש. מ-11 שבטים נהרגים 22,000 איש. ביום השני למלחמה יוצאים לקרב פעם נוספת לעשות לתפוס את בני הבליעל, ומתים במלחמה 18,000 איש. 40,000 הרוגים ביומיים משבטי ישראל, ויוצאים השבטים ורוצים לשאול באורים ותומים לצאת למלחמה. אם נופלים 40,000 איש ביומיים, זה סימן שהקדוש ברוך הוא לא ניחא לי במעשה הזה. הם יוצאים לשאול באורים ותומים לצאת למלחמה, ומקבלים תשובה כן, לצאת למלחמה.
הם יוצאים למלחמה ביום השלישי ומצליחים להתגבר על שבט בנימין, וביום השלישי לקרב מתים 25,100 משבט בנימין. ותנא דבי אליהו רבה עושים חשבון שמה שמתו כ-70,000 איש בשלושה ימים על מעשה פילגש בגבעה. חז"ל במסכת סנהדרין בדף ק"ג שואלים שאלה: עם ישראל יוצאים למגר תופעה שלא הייתה מימות יציאת מצרים ועד עכשיו. רצח מתועב כזה יוצאים למחות, ומתים בקרב הזה המוחים, 40,000 איש מאלה שיצאו למחות נהרגים בקרב? איך מבינים דבר כזה? הם מקבלים תשובה, והתשובה מצמררת. אמר הקדוש ברוך הוא: בכבודי לא מחיתם, בכבודכם מחיתם. הכבוד שלי לא אכפת לכם, הכבוד שלכם אכפת לכם. לכן מתו 40,000 איש. מה קרה? על מה הייתה התביעה? פרק אחד קודם בספר שופטים, בפרק י"ח, מסופר בנביא שבשבט דן הקימו בית עבודה זרה של פסל מיכה. בפסל הזה היו מקריבים קורבנות, והיה ערובה של עשן יוצאת מבית התפלוס של עבודה זרה של שבט דן, והעשן היה מתאמר למעלה. אומרת הגמרא: ג' מילין מבית העבודה זרה של שבט דן ועד משכן שילה, מרחק של שלושה מילין, שני ערובות, ערובה אחת של המשכן, משכן שילה, ערובה שנייה של בית העבודה זרה. והעשן משכן שילה והעשן של פסל מיכה הולכים ומתערבבים יחד, ועם ישראל ושבט דן יודעים מזה, ואף אחד לא עושה שום דבר. לאף אחד לא אכפת מכלום. הקדוש ברוך הוא לא עושה כלום, נותן לבית העבודה זרה לעבוד. בית העבודה זרה מתפקד, מגיע לשם הנכד של מוישה רבינו, הוא מתפעל את בית העבודה זרה הזה, לא בגלל שהוא האמין בעבודה זרה, בגלל שהוא חיפש עבודה. הוא טעה בהסבר של משה רבינו, שמשה רבינו אמר: לעולם יעמוד אדם בעבודה זרה ולא יצטרך לבריות. כאשר הכוונה היא לעבוד בעבודה זרה, הכוונה בעבודה שהיא זרה לו. חז"ל אומרים לנו שהנכד, כך כתוב בפסוק, כך כתוב בחז"ל, שהנכד של מוישה רבינו עשה צחוק מעבודה זרה הזאת. אנשים הביאו קורבנות, אמר להם: רבותיי, הפסל הזה נהיה צמחוני, יש לו כולסטרול, הוא עכשיו צריך לאכול רק ביצים וסולת, לא להביא יותר קורבנות. חז"ל אומרים שאחרי זה הנכד הזה האריך ימים עד זמנו של דוד המלך. בזמנו של דוד המלך הוא מינה אותו כאיש הממונה על האוצרות. מה קרה? על מה הייתה התביעה? אומרים המפרשים דבר נורא: הקדוש ברוך הוא ראה שאף אחד מהשבטים לא פועל למגר את בית העבודה זרה. אף אחד לא פועל למגר את זה. למה אף אחד לא פועל למגר? אולי לא רוצים למחות. יש להם סיבה. הסיבה היא כיוון שהם לא רוצים להתחיל עם שבט שלם, שבט דן, אז לכן הם לא עושים כלום. אבל באותו רגע שהקדוש ברוך הוא ראה שיוצאים 11 שבטים להילחם כנגד שבט בנימין על מעשה של פילגש בגבעה, אמר הקדוש ברוך הוא: אז הם יודעים למחות. אז למה הם לא יוצאים למחות על פסל מיכה? כי בכבודי לא מחיתם, עבודה זרה שפוגעים בי לא אכפת לכם. מה אכפת לכם? שפוגעים בכם, אתם חוששים שיפגעו בכם, לכן אתם יוצאים להילחם. לכן מתו מעם ישראל 40,000 איש. אומר הספר טיב הנחמה, יסוד נפלא: כאשר אדם, רחמנא ליצלן, נזקק לישועה, זרקו אותו מהעבודה, אין לו פרנסה, הוא צריך ישועה ברפואה, הוא צריך ישועה בשלום בית, הוא צריך ישועה למצוא זיווג, הוא צריך ישועה בילדים, הוא עומד ובוכה. אדם שיש לו צרה של עצמו, הוא יודע לבכות. האדם שלא עלינו התגלתה מחלה, הוא לא מרגיש טוב, אז הוא יודע לנסוע לכותל ורבי מאיר בעל הנס,
ולרבי שמעון בר יוחאי ולעמוקה ולכותל המערבי ולמערת המכפלה ולרחל אמנו, ועוד אם הוא רוצה הוא גם שולח 10 צדיקים שיתפללו בשבילו. הוא הכל מוכן לעשות כדי להתיר בתפילה, כדי שהקדוש ברוך הוא יוציא אותו. והוא מסוגל לבכות ומסוגל להוריד דמעות. הוא פונה לקדוש ברוך הוא שהוא מלך העולם והכל בידיים שלו, ומבקש ריבונו של עולם, תחוס עליי, תרחם עליי. והקדוש ברוך הוא בתור אבא עושה את זה. אומר רב ינקה ונדין, מגיע לילה אחד בשנה ליל תשבוב, שבו הקדוש ברוך הוא יושב ושואל, אתם יושבים על הרצפה, אתם מקוננים על החורבן, הורדתם פעם אחת בחיים דמעה אחת בשבילי? פעם אחת מישהו הוריד דמעה כי הוא מרגיש מה כואב לי? החופץ חיים זכר צדיק לברוכה קרא פעם לאחד התלמידים שלו ואמר לו, בבקשה ממך תעשה סיבוב ברדין, תשאל את האנשים ברדין כל אחד אם יש מישהו כאן ברדין שאין לו כיסא. הוא חוזר, מסתובב בכל רדין, חוזר לחופץ חיים, אומר, עשיתי סיבוב בכל רדין, לכולם יש כיסאות. אחד יש כיסא, שניים, שלושה, ארבעה, עשרה, כולם יש כיסאות. פרץ החופץ חיים בבכי ואמר, לכולם ברדין יש כיסאות, לקדוש ברוך הוא אין כיסא איפה לשבת. הקדוש ברוך הוא המקום מושב שלו זה בית המקדש, אין לו מקום לשבת. ואף אחד לא אכפת לו, אף אחד לא מוריד דמעה. אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתה לא פונה אליי, לא פונה, אבל כשאתה בצרה אתה יודע לבכות, כשאתה בצרה אתה יודע להוריד דמעה, אז למה בכבודכם אתם בוכים ובכבודי אתם לא בוכים? וזאת התביעה שהקדוש ברוך הוא תובע, כמו שכותב רב ינקה ונדין, על כך שנשכח ממנו, מאיתנו, צרת הקדוש ברוך הוא, צער השכינה, גלות השכינה נשכחה מאיתנו, אנחנו כבר לא זוכרים שום דבר, נשכחנו כמת מלב, שכחה מוחלטת. כשאנחנו מתבוננים בצרות החורבן, רואים כיצד אנשים באותו דור לא היה אכפת להם מעצמם שיעשו איתם מה שהם רוצים. מה שאכפת להם זה כבודו של הקדוש ברוך הוא. הגמרא במסכת גיטין מביאה סיפור נורא. ביתו של כהן גדול, צופנת בת פניאל, נשבתה. אומרים חזל, למה קוראים לה צופנת? שהכל צופים ביופייה. בת פניאל היא בת כהן גדול שנכנס לפני ולפנים, תפסו אותה שבאים, התעללו בה והוציאו אותה למחירה. מבקש אחד שרצה לקנות אותה, הוא מבקש מאותו שבאי שיעשה בה פעולה מסוימת. עומדת האישה הזאת, צופנת בת פניאל, היא מבקשת, אותה אישה, צופנת בת פניאל, מבקשת מהקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, על הכבוד שלי לא אכפת לי כבר, אבל ריבונו של עולם, על קדושת שמך אכפת לי. מה שיקרה לי זה לא מעניין, אבל הכבוד של קדושת שם שמיים, זה מה שמעניין אותי. ראיתי השבוע מדרש, המדרש הזה, מי שקורא אותו, וכך כותב השלה הקדוש, מביא אותו המשנה ברורה, שצריך להגיד לפני ארוחה, בימות החול על נערות בבל, שם ישבנו גם בחינו. אומר המדרש, כאן זה מופיע גם בפסיקתא רבתי, אומר לנו דוד המלך, על נהרות בבל שם ישבנו גם בכינו בזוכרנו את ציון. אומר המדרש, מירושלים עד הפרת הלכו עם ישראל ברגל בלי עצירה אחת, ומוכדנצר לא נתן להם לעמוד רגע. אומרים עם ישראל, על נהרות בבל שם ישבנו פעם ראשונה. כמה קילומטר מירושלים עד הפרת? 1,500 קילומטר. צועדים אנשים בלי יכולת לעצור, הוא לא נותן להם לעצור, גם לא נותן להם לבכות. מכניסים להם מכות, הם צועדים עד הפרת. למה? אומר המדרש בשוחרתו בתהילים, אמר נבוכדנצר, אלוקיהם של אלו רחמן,
וכיוון שמסבירים לו פנים, הוא חוזר ומרחם עליהם. הקדוש ברוך הוא מלך רחמן, הוא אבא שלהם. הם יעצרו, הם יעשו תשובה, יתחילו לבכות, הקדוש ברוך הוא יושיע אותם ברגע. שמא ישובו ויתחברו כולם ויקראו לאלוקיהם ויעזרם, ולא ראינו כלום. לפי כך היו דוחקים אותם ומריצים אותם בעל כוחם. הגיעו לפרט, כמה אנשים מתו בדרך, לא עמד להם כוח המסע הזה, הגיעו לפרט, הם צונחים שם למרגלות הפרט, שוכבים על הרצפה, יש להם מים קרים, יכולים לשתות. הם ניגשים לפרט ושותים, אומרים חז"ל, בפרט מתו יותר אנשים ממה שמתו בירושלים ובדרך. הם לא היו רגילים למים של הפרט, שתו את זה. אומרים חז"ל, אמר רבי יוחנן, בפרט נהרגו יותר אנשים ממה שהרג נבוכדנצר הרשע כשהיו ישראל שרויים בארץ, וגם בדרך. וכך הם היו יושבים ובוכים שם. יושב לו נבוכדנצר עם הצבא שלו והמפקדים שלו, צוחק. פתאום הוא רואה אנשים הולכים זקוף. אמר, ייתכן דבר כזה? פה אצלי האנשים הולכים בקומה זקופה, אחרי 1,000 קילומטר עוד יש להם כוח לעמוד זקוף. הוא אומר לחיילים שלו, בבקשה לקחת מסע, לשים להם על הגב, לא לתת להם את האפשרות לנוח. באותה שעה הביאו ספרים, בתרגום כתוב שהביאו ספרי תורה, ומהספרי תורה האלה עשו סכין של חול ושמו את זה על הגב שלהם, שנאמר, על צווארנו נרדפנו. אין להם מנוחה, הם נרדפים עד הצוואר. ממשיך המדרש ואומר, וכאן זה דבר נורא, נבוכדנצר יושב ומחייך, מאות אלפים מתחתיו, שפופי קומה, אנשים שבורים, חברים שלהם מתו בדרך, מתו בפרט. הוא ניגש ואומר, רבותיי, יש כאן לוויים, יש כאן אנשים שידעו לשיר בבית המקדש, בואו תנו לנו קטע מבית המקדש בבקשה. ביקשו, מבקש נבוכדנצר, תשירו לנו משיר ציון, בואו תנו לנו קטע עם הכינורות והנבלים, תראו לנו איך הייתם שרים לפני הקדוש ברוך הוא. עומדים הלוויים ואומרים, נבוכדנצר, איך נשיר את שיר השם על אדמת מיכר? אנחנו יכולים לשיר שירים של בית המקדש כאן? עמדו הלוויים ותלו את הכינורות שלהם, שנאמר, על הריבים בתוכה תלינו כינורותינו. הם תולים את הכינורות, אומרים, אנחנו לא נשיר בפני הננס הזה והעובד עבודה זרה הזה. עמדו הלוויים ואמרו, ריבונו של עולם, לא דיינו שהחרבנו את בית מקדשנו, עכשיו אנו עומדים להקיש בכינורות לפני הננס הזה? אנחנו נלך לנגן שירים של בית המקדש? עומד נבוכדנצר עם אקדח, אין לו בעיה לתת מכה להרוג את כולם. הוא יודע שאין שום משחקים שם, מי שיתנגד מורידים לו את הראש. מה עושים הלוויים מנגני הכינורות? אומר המדרש, עמדו כולם ושלטו בעצמם ונטלו עליוני אצבעותיהם, לקחו את החלק העליון של האצבע, הכניסו לפה, נתנו ביס והורידו את כל קצוות האצבעות. מגיע נבוכדנצר, אומר, נו תנגנו. אומרים עם ישראל, איך נשיר? אין אצבעות, איך אתה רוצה שניגע במטרים? הכל מדמם. שואל נבוכדנצר, איך זה נהיה לכם? אמרו לו, כפותים היינו, קשרו אותנו בשלשלאות, זה התוצאה, איך נשיר? אומר המדרש, לא נשיר לא נאמר, אלא איך נשיר? הראו לו את האצבעות כתומות בדם, אומר, אתה רוצה שננגן? אי אפשר להחזיק את המטרים של הכינורות, של הנבלים? אנשים הולכים לסכן את חייהם מול נבוכדנצר, אנחנו יכולים לשיר? בפני מי? שירים של בית המקדש נשיר לידו? על מה ולמה? את קודש הקודשים שירים בבית המקדש תלך לשיר לפניו? אבל אתם מסכנים את החיים שלכם. מה שווים החיים שלנו אם כבודו של הקדוש ברוך הוא יתבזה?
אם נשיר בפני הננס הזה והעבודה זרה שלו את שירי בית המקדש, יש לך ביזיון יותר גדול מזה. הלך נבוכדנצר ועשה מהם ערימה של גופות, שנאמר תוללנו שמחה, תילי תילים של גופות. באותה שעה נשבע הקדוש ברוך הוא לישראל, אתם שלטתם בעצמכם וקטעתם את צבאות ימינכם, אף אני אשיב אחור ימינו מפני אויב, ותמיד אזכיר אתכם, אומר הקדוש ברוך הוא, שנאמר אם ישכחך ירושלים תשכח ימיני. ברוך אומר, לעולם אני לא אשכח את המעשה הזה שעשיתם. אותו דור לא היה מוכן לשיר שירים בפני נבוכדנצר. חתכו את עליוני אצבעותיהם, תנסו לנגוס בקטע של האצבע להוריד חתיכה בשר. שתו באצבעותיהם כדי שלא יתבזה שם שמיים, כדי שכבודו של הקדוש ברוך הוא חס וחלילה לא ייפגע. על כבוד לא יחסתם, הם חסים על כבודו של הקדוש ברוך הוא, ועל כבוד עצמם הם לא חסים. על עצמם לא אכפת להם מה שיהיה, שכבודו של הקדוש ברוך הוא חס וחלילה לא ייפגע. זה מה שאכפת להם, זה מה שכואב להם. כשהקדוש ברוך הוא בא בתיינה ופילגש בגיבו, זה בדיוק להפך. על כבוד הם חסתם ועל כבוד לא יחסתם. ושם בפילגש בגיבה מקריבים קורבנות לפסל מיכל, לא אכפת לכם. מה שאכפת לכם זה מה שנעשה בפילגש בגיבו. כשבן אדם נמצא ובוכה בפני הקדוש ברוך הוא, צריך ישועה. הוא יודע להוריד מעות, הוא יודע לצעוק, הוא יודע להתחנן, הוא יודע לבקש, הוא יודע את הכתובת. אבל שמגיע הרגע שהקדוש ברוך הוא מתחנן לפניך, תוריד דמעה, אני רוצה לראות שאתה מתגעגע. ציון ואין דורש לה, אומרת הגמרא, מכלל דבי דרישה, תראה לי שאתה רוצה, שאתה מחכה להיפגש איתי, תראה שזה כואב לך שאין לי כיסא לשבת. בשעה שאנחנו נמצאים בעת הזאת של ערב תשעה באב, אנחנו רוצים לדעת איך האנשים הרגישו קרובים לקדוש ברוך הוא, איך אנשים הרגישו שכאבו של הקדוש ברוך הוא כואב להם יותר מהכאב שלהם. ניקח עוד פסוקים בספר שמואל. עם ישראל יוצא למלחמה כנגד הפלישתים, מלחמה עקובה מדם. הוא יוצא למלחמה, בראש המלחמה נמצאים חופני ופנחס, בניו של אלי, אלי הכהן הגדול. יוצאים למלחמה, והנה זה פלא, עם ישראל ניגף במלחמה, 30,000 איש מתו במלחמה. במלחמה הזאת נהרגו חופני ופנחס, בניו של אלי הכהן, ובמלחמה הזאת נשבע אהרון האלוקים. נשבע אהרון האלוקים, ושאול חוזר מהמערכה, הוא חטף את הלוחות, הוא חוזר בחזרה לתוך עם ישראל. הוא מגיע והוא מבשר לעם ש30,000 איש נהרגו. הרחוב שומע את הבשורה הרעה ותצעק כל העיר. כל העיר זועקת זעקה, 30,000 איש מעם ישראל הלכו לעם מעולמם. יושב אלי בבית. אלי יושב, הוא בן 98, הוא לא רואה, הוא שומע צעקות ברחובות, הוא מבין שקרה אסון. שואל אלי, ויאמר מה כל ההמון הזה? מה הצעקות ברחובות? ואיש מהר ויבוא ויגד לאלי, ואלי בן 98, ועיניו קמה ולא יוכל לראות, אומר הנביא. ויען המבשר ויאמר, נס ישראל לפני פלישתים, וגם מגיפה גדולה הייתה בעם. הוא מודיע לו 30,000 איש נהרגו בקרב, ואלי יושב על הכיסא לא מגיב. הוא מגיע לבשורה הקשה ואומר לו, וגם בניך חופני ופנחס מתו. והוא יושב על הכיסא ולא אומר כלום. וכאן הוא מגיע לבשורה הקשה מכל ואומר לו, וארון האלוקים נלקח, גם ארון הברית נלקח. ויהי כאזכירו את ארון הברית, ויפול מעל הכיסא האחורנית ותישבר מפרקתו. בבשורה ש30,000 איש מתו, הוא עומד,
בבשורה שהוא איבד שני בנים, הוא אבא שקול כפול שניים, הוא עומד. כשהוא שומע שהארון האלוקים נלקח, בזה הוא כבר לא יכול לעמוד, נופל ומת. שומעת את זה ההקלה שלו. הקלה שלו שומעת את הבשורה. היא הייתה הרה ללדת. התערפו אותה צירים. היא יושבת ליד המילדות, והמילדות הולכות להרגיע אותה. והיא אומר, אומר הנביא, ותשמע את השמועה, אלי לקח ארון האלוקים, ומת חמיה ואישה, ותקרא ותלת כנהפכו עליה ציריה. באות הניצבות המילדות לידה, ומבשרות לה, אל תראי, כי בן ילדת, ולא ענתה ולא שטה ליבה, ותקרא לנער אי כבוד, למור כי גלה כבוד מישראל, על ילקח ארון האלוקים ולחמיה ואישה, ותומר גלה כבוד מישראל כי נלקח ארון האלוקים. אומר הספר מעדני שמואל, עומדת אישה, היא קוראת ללדת, היא גוססת, היא שומעת שהבעל שלה הסתלק, היא שומעת 30,000 איש מתו, היא שומעת שהחמיה הכהן הגדול אלי מת. מה קורה איתה? על מה היא צועקת? תקראו לילד אי כבוד, כי נשבר ארון האלוקים, אין לנו ארון. מה זה אין לנו ארון? אין לך בעל, את הולכת למות, מה מעניין אותה? אי כבוד, אין לנו ארון האלוקים. על כבודי מחיתם, על כבודכם לא מחיתם. מה שכואב לכם זה הכאב שלי, זה מה שהיה שם. מה שקורה איתכם זה לא מעניין אתכם, כי הם ידעו לסדר את סדר החשיבות. ארון האלוקים, אין לנו בית המקדש, אין לנו את הארון. אם ככה, מה טעם יש לנו בחיים? זה היו האנשים שידעו אז להעריך את כבודו של הקדוש ברוך הוא מול כבוד של בשר ודם. בירושלמי במסכת ברכות בפרק ב' הלכה ד' מביא הירושלמי סיפור. אדם אחד יהודי היה בשדה, חרס שדה, היה לו מחרשה רתומה לשברים. עבר שם סוחר ישמעאלי אחד, הוא שומע שהפרות גורות. אומר לו הערבי לעיקר היהודי שחורש, התר צמד השברים, תתיר את השברים שלך, תיקח את המחרשה, תפסיק לחרוש. שואל את היהודי, מה קרה? הוא אומר לו, כי הפרה אומרת עכשיו שחרב בית מקדשכם. ברגע זה הפרה אומרת נחרב בית המקדש. לפתע הגעתה הפרה פעם נוספת, אמר לו הערבי הישמעאלי הזה, שור שורך למחרשה, אתה יכול לחזור ולרתום את השור למחרשה. אותו למה? אומר, כי בזה רגע זה נולד המשיח שלכם. אותו איך קוראים לו? הוא אומר לו, קוראים לו מנחם. ואיך קוראים לאבא שלו? לאבא שלו קוראים חזקיה. ואיפה הוא נולד? טירת מלך של בית לחם יהודה, מקום שקוראים לו טירת מלך בבית לחם יהודה. היהודי שומע שנולד המשיח, הוא נמצא בטירת מלך, הולך ומוכר את השור, מוכר את המחרשה, קונה כמה דברים לילדים, צעצועים, בגדים, הולך למכור מיני בגדים לילדים, לתינוקות, מסתובב בערים בסביבה, מציע את מיני מרכולתו, הוא מגיע לטירת לחם, לטירת מלך בבית לחם יהודה, הוא צועק, רבותיי, הכל בזול, הכל בזול. הנה הוא מגיע, הוא מוכר בדים, מוכר בגדים, ואנשים שומעות שמישהו בא מוכר בגדי תינוקות, כולם נאספים מסביבו, כל אחד בא למדוד, זה מתאים לגיל, לגובה, למחיר, הכל מודדים יפה. לפתע הוא שומע שאנשים אומרות אחת לשנייה או צועקות, אמא של מנחם, בואי לקנות, יש פה בגדים יפים למחירה. באמא של מנחם, והסוחר הזה יודע שהוא בא לראות את האמא של מנחם ולראות את התינוק שהוא משיח.
והוא שומע את האמא אומרת, הייתי רוצה לחונקו לשונאי ישראל. היא אומרת, הלוואי ויחנק שונאי ישראל. ושם המפרשים, היא התכוונה על התינוק שלה, רק היא לא רצה להגיד באופן ישיר, הלוואי שימות. זה מה שהיא אמרה על התינוק. שואל אותה, הסוחר הזה שואל אותה, תגיד לי, למה את אומרת כך? אמרה לו, לפי שביום שנולד נחרב הבית, הוא נולד ביום שנחרב בית המקדש בתשעה באב. אמר לה סוחר הגדבדים, אמר לה, בטוח אני, כשם שנחרב ביומו, כך עתיד להיבנות ביומו. כמו שהוא נחרב, הוא עתיד להיבנות. בואי ותקני משהו לבנך, תקני לו משהו. אמרה לו, אין לי מעות, אין לי כסף. אמר לה, קחי, ואם אין לך מעות, אבוא פעם אחרת ואקח את המעות. תקני לו, אני אבוא בעוד חודשיים, סיבוב נוסף, תשלמי לי, העיקר תקני לו בגדים. לאחר ימים, לא כתוב כמה, חוזר אותו סוחר בדים לאותו מקום, לטירת מלך. הוא פוגש את האישה הזאת והוא שואל אותה, נו, מה שלום המנחם שלך? אמרה לו, מן השעה שראית אותי ודיברנו עליו, באה רוח שערה וחטפה אותו מידי ונשא אותו ונעלה מעיניי. ירושלמי, מסכת ברכות, פרק ב' הלכת א'. ראיתי בספר מאמר מרדכי שאלה יפה. המדרש מספר כאן סיפור על אישה שזכתה ללדת את המשיח. למה היא זכתה? למה היא ולא מישהו אחר? שאלה יפה, ועונה תשובה עוד יותר יפה. אדם אין לו שמחה יותר גדולה שהוא זוכה שנולד לו בן. בן בריא, אדם שזוכה ללדת בן, זה השמחה הכי גדולה שיכולה להיות לאבא ולאמא. נמצאת כאן אמא שאומרת על הילד שלה, הלוואי וימות. למה היא אומרת את זה? כי הצער שיש לה על חורבן הבית מאפיל על השמחה שיש לה על הולדת הבן. אם אפשר לתאר את שיא השמחה שיכולה להיות לאמא והולדת בן, זה כעין וכאפס לצער והיגון שיש לה מחורבן הבית. היא לא מסוגלת לשמוח בהולדת ילדים. אומר הקדוש ברוך הוא, כל המתאבל על ירושלים, אישה שהצער שלה על החורבן מאפיל על הולדת בן, אישה כזאת שמסתערת כך, היא תהיה האמא של משיח. כזה שיא של אבלות יכול להביא משיח. כגודל האבלות כך גודל הנחמה, כגודל הצער כך גודל השמחה שיהיה לעתיד לבוא. אני רוצה לסיים, אנחנו נמצאים בסך הכל, נשאר לנו עוד יום אחד להתאבל על החורבן, בשבת לא מתאבלים, רק משבת בחצות היום כבר אסור ללמוד, רק דברים הנוגעים לחורבן הבית. מגיע עם תשעה באב, היום שבו שצריך להתפלל ולבקש מהקדוש ברוך הוא להוריד דמעה, שלא נהיה במצב כזה שאומר הקדוש ברוך הוא, בכבו איתכם מחיתם, על כבו איתכם בכיתם, על כבו איתי לא בכיתם. שאתם בצרה אתם יודעים לבכות, שאני בצרה אתם לא יודעים להוריד דמעה, שלא נהיה במצב כזה. יום ראשון זה היום, מוצאי שבת זה היום, מבכים על החורבן. אבל אולי חסר לנו את הרגש להבין מה זה בית המקדש. חסר לנו את הרגש בגלל שאנחנו לא ראינו בית המקדש. אנשים שראו בחרו, אנשים שראו ידעו מה זה בית המקדש. ידעו שאדם שמגיע לבית המקדש, באו בידו אבון ויוצא מלובן. הר הטוב הזה והלבנון, אנשים יצאו משם נטולי חטא. אנשים רצו להתחזק ביראת שמיים, יש לו ילד ככה ככה. יש לו ילד שקצת מתפרפר, הוא רוצה לחזק אותו. אומר, בוא מוישלה, בוא איתי לירושלים. לוקח אותו לירושלים, אומר תוספות, במסרת בו בבשרה. היה מגיע לירושלים, היה מתמלא מצבר של עיר השומיים, מרגל לרגל, מסוכס לפסח, מפסח לשבועס. ילדים מלאי עירת שמיים רואים, ראו חיבסכם לפני המוקוים. רואים, מרים להם את הקרובים, מאורים זה בזה, הקדוש ברוך הוא מתחבק איתנו. מרים להם את לחם הפונים, חם כביום מלוק חוי.
רואים את השכינה בידיים, רוח שערה בירושלים, והעשן לא מזז אפילו מסנטימטר אחד. השם מתאמר ועולה. אנשים חזרו משם ספוגי אמונה, מלאי עיר השומיים. ראיתי בכתבי רבי נחמן מברסלב, מביא סיפור, היה או לא היה, אבל הסיפור הוא כנראה רוצה להעביר דרכו מסר. היה אדם אחד, ונתחיל את הסיפור בצורה אחרת, קיסר ברוסיה של פעם בא לבקר במחנה צבאי. כמובן שהודיע חצי שנה מראש שהוא עתיד לבקר במקום הצבאי הזה, בבסיס הצבאי. כל הבסיס נערך, ביקור של הקיסר של רוסיה. מנקים את כל הרחובות, מלקקים את הרצפה, הכל מלקקים את הרצפה, פשוט הכל מנקים שיבריק, אפילו העלים מנקים אותם, הכל בניקוי, בהברקה. מאמנים את החיילים לעשות משדר שכולם יעמדו דום, והחצוצרות וקולות התרועה, הכל עובדים שהכל ידפוק כמו שצריך. יופי, הכל ערוך ומוכן. מגיע היום הגדול והנשגב, הקיסר של רוסיה בא, ונעמדים משמרות של חיילים, משדר, מאות חיילים מכל החילות נעמדים, כולם עם הנשק, עומדים אכן לביקורו של השר, והשר אכן מגיע, הוא סוקר את משמר הכבוד, ואחד החיילים יש לו חשבון עם השר, הוא פשוט רוצה לחסל אותו. זה היום, טווח אפס, השר עובר לידו 10 סנטימטר, הוא מרים אקדח ישר בראש של הקיסר. מה יכול להיות יותר טוב מזה? הוא חייל במשמר, הקיסר לידו, אין אפשרות לפקשש אפילו, ישר בגולגולת, בתוך המוח. דורך את הרובה, עומד ככה במשמר, הצער עובר לידו, כולם מסתכלים, אף אחד לא זז, איך שהוא גומר, מרים את האקדח לתת יריעה, והחבר לידו רואה שהוא הולך לראות, נותן לו מכה אחת בקט של הרובה, הרובה נופל מידו, נשמעת יריעה, אבל באדמה. כל השבא קופץ על הקיסר, מכניס אותו לחדר אטום, עוצרים את כולם, חשבו הגיע פעיל של אל-קאידה, איך הסתנה לפה? ועדת חקירה ממלכתית. טוב, אבל בינתיים הקיסר ניצל. אומר הקיסר, תקראו לזה שהציל אותי, אני חייב לו את חיי. נכנס החייל, אומר, כבודו, היה לי את הכבוד והעונג, צר לי שזה חייל לידי עשה את זה, אבל שאיפת חיי, דאגתי לקיסר. אומר לו הקיסר, מה תבקש בשביל זה? מה שתבקש אני אתן לך. אומר לו החייל, מה אני אגיד לאדוני, אני חייל טרי, הכל שנה פה. מתוך השנה שאני פה, חצי שנה אנחנו עוד באימונים לקראת הביקור שלך. אבל בחצי שנה הזאת שאני כן עבדתי פה, בשנה שאני נמצא בבסיס, הלך פקד הבסיס, עשה אותי פה פועל ניקיון. כל היום אני בחצר, מרים ניירות, בקיץ 50 מעלות מרים ניירות, כולי נוטף מים, בחורף 40 מתחת לאפס, כולי רועד מקור, אני מתובב בחצר כל היום, אין לי כוח כבר. תעשה טובה, דבר איתו, שאני ארציא אותי לנקות, שאני נקה במטבח, שם לפחות זה ממוזג. למה בחוץ? אומר לו המלך, קיבלת. כותב רבי נחמן מברסלב, מה אנחנו אומרים על הטוראי החכם הזה? נמצא מול המלך, אומר לך, תבקש מה שאתה רוצה. מה אתה מבקש לנקות את המדבר? טמבל, תבקש להיות מפקד הבסיס, קח את המפקד, שים אותו שהוא ינקה במקומך. שכה תהיה מנהל, שים רגליים למעלה, מה אתה? תהיה מסגן, מטבח, כל המטבח יבוא אליך עם כל החיילים. מה אתה מבקש ממנו להיות מנקה במטבח? זה הרמה השכלית שלך? אומר רבי נחמן מברסלב, אנחנו עומדים ומתפללים ומבקשים מהקדוש ברוך הוא כל הבקשות. תבקש בקשה אחת, בית המקדש יפטר לך הכל. איזה טיפש, מה אתה ממקד את הבקשות שלך על שטויות? אם יש לך בית המקדש, אתה מפקד של הבסיס, יש לך הכל, מה חסר לך? על הרעיון הזה, שמעתי רעיון נפלא מהרב הלל לבאר דבר שבאמת היה לי פלא במשך שנים רבות. אנחנו גומרים תפילת 18, עוד מעט ניגש לתפילת ערבית. גומרים תפילת 18, התחלנו בברכת אבות,
מחיי המתים, אתה קדוש, אתה חונן, מבקשים תשובה, סליחה, מבקשים הקדוש ברוך הוא שייתן לנו רפואה וייתן לנו ברכה ופרנסה ויקבץ את בבחי עמו ישראל ויחזיר את השופטים, מבקשים את צמר דוד, הכל מבקשים, ולירושלים ניחם ורחם את השוב, תחזור כבר לירושלים ריבונו של עולם. ואומרים לחזור לירושלים, מבקשים הקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, שמע קולנו, מבקשים תשמע את הבקשה שלנו שתחזור לירושלים, לא גומרים את זה עוד בקשה, ותחדנה עינינו בשובך לציון ברחמים בבקשה שאנחנו נראה כיצד נחזור לירושלים. גומרים כבר את התפילה, אלוקי נצור לשוני מרע ושפתי מדבר מרמה, עושים עושה שלום, עוד פעם, יהי רצון מלפניך השם אלוקינו ואלוקי אבותינו שיבנה בית המקדש במהרה. מה קרה לך? די, כמה? לפני 3 דקות ביקשת ולירושלים נלכה, לפני 2 דקות ותחזינה עינינו, מה עוד פעם? מה קרה? מה עכשיו עוד פעם? יהי רצון שיבנה בית המקדש במהרה בימינו. די, ביקשת, כמה? 3, 4, די, מספיק. תמון כאן דבר נורא ונמשיל אותו במשל שיתאים לנו את כל הבקשה. ישנו אדם אחד, רחמנא ליצלן, איוב, איוב בהתגלמותו, מהיום שהוא נולד רק צרות רודפות אותו, כמו שכותב רבנו בחיה באחד המקומות, או אבן עזרא אני חושב כותב את זה, הוא לא הלך לו בפרנסה, הוא אומר שכל כך לא הולך לו בפרנסה שגם אם הוא ימכור תכריכים למתים לא ימותו, מה שהוא עושה לא הולך לו, כך היה האיש הזה, מה שעשה לא הלך לו, לא רק שלא הלך לו, הוא לא הלך לו, ואם לא הולך לו מההתחלה, אז גם לא הולך לו כשהוא מתחתן. חבל שמישהו יתחתן, וגם כן אחת שלא הלך לו. בקיצור, התחתן עם אחת שגם היא לא הלך לה, איוב ואיובה ביחד, שני האנשים, וכמובן שנולדים לו ילדים, כל ילד הוא איוב חדש. בקיצור, כל אחד תיק, כל אחד סיפור, זה חולה בזה, וזה היפראקטיבי, וזה סופראקטיבי, וזה ככה דפקטיבי. בקיצור, כל ילד שנולד עם ברכה בפני עצמה. פרנסה לא הולך לו, כל שני וחמישי זורקים אותו מעבודה הזאת לעבודה הזאת. הוא קונה דירה חדשה, לוקח משכנתה, לוקח 250,000 שקל, קונה דירה נוספת שיהיה לו מקום להכניס את כל הילדים. הוא לא מצליח לגבר על המשכנתה, והאם משכנתה מצפשים לו על הבית, עושים לו הסדרי פריסה. הוא חייב למכולת, שם יהודי צדיק, 25,000 שקל, חייב במכולת, לא משנה קופת חולים, הוא לא שילם עירייה, ארנונה, סוגרים לו המים, הוא מעביר צינור מהמקווה. בקיצור, סיפורים מכאן ועד טבריה, אין דבר שהוא לא סובל, רחמנא ליצלן, מלא צרות כרימון. כלומר, הוא בא לעסקנים, אומר, רבותיי, אני הולך להתמוטט, במקום שתעשו זעקת האלמנה לפני, תעשו זעקת היתום אחרי. מה אתם צריכים עכשיו? בוא תעזרו לי, תוציא אותי מהמצר, אחרת אני מת, יהיה לכם אלמנה עם 8 יתומים מסכנים. בשביל מה? לפני שאני מת, תעשו זעקת האלמנה. מה אכפת לכם שאני נושם באמצע? טוב. עסקנים שומעים אותו, שומעים את הצרה שלו, החליטו שזה תיק שאף עסקן לבד לא מסוגל להקים את זה, בשביל זה צריך ישיבת ממשלה. זה גם משרד הבריאות, גם משרד החינוך, זה גם רווחה, זה קשור בכל פריז, זה גם משרד השיכון. בקיצור, אין משרד שלא קשור לבית הזה, כל משרד תקוע שם בפנים. אמרו העסקנים, תשמע, הדרך היחידה להוציא אותך זה רק אם אתה תיפגש עם המלך, אם אתה תיפגש עם המלך בכבודו ובעצמו, ואתה תבכה כמו שצריך, תיגע בלב של המלך, אם הוא לוקח את התיק שלך אתה מסודר. אבל תשמע, אומר, זה הזדמנות חד פעמית, אין שבוע הבא תגיד, רגע, שכחתי להגיד לו משהו. חד פעמי, אתה נכנס לרבע שעה, אם אתה מצליח, הצלחה גדולה. טוב, חכה לתור, אומרים לו בעוד 3 חודשים, סדר את עצמו, שיהיה מוכן לפני המלך, יושב שבוע קודם בבית, רושם דף שלם של צרות, כותב בהתחלה, אומר, אני חייב לבנק עם 250 אלף שקל, למכולת 25, ארנונה 37, משרד הפנים ככה, משרד הזה ככה, ומכין שם רשימה שלמה, סך הכל כך וכך כסף. חייב לזה וחייב לזה, וכותב ככה וככה, ואומר, מה אני אגיד לך, שלום בית, יש לי בעיה עם אשתי. יש לי 3 בנות מגיל 25 עד גיל 34, כולם תקועות, אף אחד לא מצלצל, כל מי שמצלצל רוצה דירה. איפה יש לי דירה לתת? בקושי אני גר בדירה, איך אני אתן להם דירה? אבל אני יודע שיש לי נקבות בבית, אז בכלל אני הצד שסובל, כמו שנאמר, דורש דומים אוי סוב זוכר, אם מישהו דורש כסף, כמובן שיש לו זכר בבית, ואני יש לי 3 נקבות בבית. בקיצור, מסובך מכל הכיוונים, והוא כותב את הכל על הפתק, מימין ומשמאל, הכל כתוב.
הוא כותב לו בסוף, אומר, תשמע, יש לי ילד אחד, חכמלה ליצן, חולה בנפשו, רק הכדורים לטפל בו עולה 4,500 שקל, רק הכדורים לטפל בו. והילד הזה היפראקטיבי, אומר, אין וילון אחד שנשאר במקום, מכל וילון הוא עושה סינור, הכל הוא חותר, צרות צרורות, אומר, מה, תספר לו את הכל בתיאורים, קודרים, השם ירחם. והילד הזה קופץ ומשתולל ומפריע לשכנים, והשכנים שופכים מים וזה מתחיל צעקות. קיצור, הכל תיאור נורא והיום, בא הולך אצלו בבית. גומר את הכל, מסיים את הדברים, ובגש אדוני המלך, אנא תושיע אותי. הוא נכנס למלך, קורא למלך, המלך קורא את הכל, הוא בוכה, בוכה בדמעות שליש. המלך שומע אותו, מסתכל, גומר את קרוא, אומר, תשמע, בלי נדר, אני גומר לך את הפרשה הזאת. לא יודע כמה זמן, חודשיים, שלושה, ארבעה, שנה, אני גומר לך את התיק. תודה רבה, לך לך חיים טובים ושלום. האיש מחוייך מאוזן לאוזן, ברוך השם. ברוך השם, הגיע הישועה. לפני שהוא יוצא החוצה, הוא נכנס חזרה לתוך הדלת ואומר, אדוני המלך, עוד משהו אני יכול להגיד? הוא אומר, בבקשה. דבר ראשון, לפני שאתה מטפל בכל התיק, תטפל בילד החולה שלי. מה קרה? אומר לו. הילד הזה זה אבי הצרות של כל הבית. זה עולה 4,500 שקל הילד הזה, וככה אני צריך לטפל בו, ופיזיותרפיסטים, והוא קופץ על אשתי, ואשתי קופצת עליי, ובלגן יהיה בבית, ואף אחד לא רוצה להתחתן עם בית שיש כזה ילד, ואף אחד לא רוצה להתחתן איתנו, כדי להתחתן איתנו, רוצים שתי דירות, דירה לנו ודירה לנכדים, והכל סוחטים אותי, הכל בגלל הילד הזה, ואם יהיה לי 4,500 שקל, אני אשלם את המשכנתא, ואני אשלם את המכולה, ויהיה לי כסף לשלם, יפסיקו לרוץ אחרי, הכל הילד, טפל בו קודם. תודה רבה, אדוני המלך. גומרים 18, מבקשים הקדוש ברוך הוא, אתה חונה לאדם דעת ותשלח לנו ותרפא אותנו ותיתן לנו כסף ותיתן לנו משיח ותן לנו את צמר דוד ושופטים ומלשינים והכל בבית המקדש ותחזנה לכאן האלו הודות, הכל בסדר. גומרים, אומרים, ריבונו של עולם, ביקשנו כל כך הרבה, אבל הכי חשוב היא רצון מפניך השם אלוקינו אלוקי אבותינו שיבנה בית המקדש. אם תיתן לנו בית המקדש, הכל ייפטר, כל הבקשות. תן לנו את זה, יש לנו את הכל. היא רצון שנזכה בזה, השם השטה לראות בביאת כל שדק במהרה בימינו אמן.